חדשות ספורט יום חמישי, 30 במאי, היום גמר גביע המדינה בכדורגל, שמונה וחצי בערב שידור ספורט חמש. בלומפיט הפועל באר שבע על מכבי פתח תקווה, ואלה הזוכות בגביע המדינה בכדורגל בעשר השנים האחרונות. בשנת 2014 זכתה בגביע המדינה קריית שמונה. ב-2015 זכתה מכבי תל אביב בגביע המדינה בכדורגל עם ניצחון שש-תיים על הפועל באר שבע. בשנת 2016 זכתה מכבי חיפה. בשנת 2017 זכתה בני יהודה, בשנת 2018 זכתה בגביע המדינה בכדורגל הפועל חיפה, בשנת 2019 זכתה בני יהודה, בשנת 2020 זכתה הפועל באר שבע בגביע המדינה בכדורגל, בניצחון 2.0 על מכבי פתח תקווה, בשנת 2021 זכתה מכבי תל אביב, בשנת 2022 זכתה הפועל באר שבע, ובשנת 2023 זכתה בית"ר ירושלים ניצחון 3.0 על מכבי תניאס, יום בלומפיט, שמונה וחצי בערב, שידור ספורט 5, גמר גביע המדינה בכדורגל. הפועל באר שבע מול מכבי פתח תקווה. אולימפיקוס זכתה אתמול, אתמול בליגת הקונפרנס עם ניצחון 1-0 על פיורנטינה אחרי הערכה, אחרי הערכה. ואתמול במשחקי המבחן כדי לקבוע מי תשחק בליגה השנייה ומי תשחק בליגה השלישית הפועל כפר סבא ניצחה 1-0 את מועדון ספורט טירה והפועל כפר סבא תישאר בליגה השנייה ומועדון ספורט טירה תישאר בליגה השלישית. כעת נעבור לסדרת גמר המערב. הלילה בין חמישי לשישי משחק מספר 5 בסדרת גמר המערב בין דאלאס למינסוטה. לפני המשחק התוצאה בסדרה 3-1 לדאלאס על מינסוטה. אם דאלאס תנצח את המשחק הזה היא תעפיל לגמר ה-NBA ושם היא תפגוש. את בוסטון אם וכאשר דלס תנצח את סדרת גמר המערב אז היא תעפיל לגמר א' ביי ושם היא תפגוש את בוסטון אז הלילה בין חמישי לשישי בסדרת גמר המערב דלס מול, מול מינסוטה שכאמור לפני המשחק הזה בסדרה שלוש אחת לדלס על מינסוטה. בסדרות רבע הגמר של ישראל הטוב מחמישה משחקים יתמודדו היום הפועל חיפה מול הפועל תל אביב וקריית אתא מול רמת גן. עד כאן צפות קולטוב לטרות